אתמול יחד עם חבריי חברי הכנסת בצלאל סמוטריץ' ואורית סטרוק, אופיר סופר ואיתמר בן גביר, הגענו לישיבה בחומש, הישיבה שעדיין אנחנו בתוך השיבה של הנרצח יהודה השם ייקום דמו, כשהממשלה הרעה הזו בעצם רוצה לתת פרס לטרור, רוצה להשלים את מלאכתם של הטרוריסטים שהם מנסים לסלק אותנו ולגרש אותנו מחבלי הארץ שלנו, והיא בעצם משלימה את הפעולה ורוצה להרוס את הישיבה ולפנות את היהודים מהמקום. הגענו לשם תוך שימוש בחסינות שלנו כדי לומר לא ניתן לדבר הזה לקרות. ישבנו שם, בנינו יחד עם הצעירים שם מחדש את ההריסות, למדנו איתם תורה, נשארנו עד השעות הקטנות של הלילה בשיחה, עשינו סיור במקום. מי שלא מכיר, מה קורה שם עכשיו? יש שם בחורים שלומדים, בונים, מה הולך שם על בחומש? יש שם רוח, למרות הצער, אבל עם ישראל תמיד מתוך הצער מתחזק יותר, ויש שם רוח של קדושה, של נחישות, של עוצמה, עשרות צעירים שעומדים, חלקם יושבים בתוך האוהל ולומדים תורה עם הרב, וחלקם בונים בחוץ את ההריסות, וכולם תוך כדי שירה של שמחה של קדושה, וזה היה מרטיט לראות. המשפחה של יהודה, הוריו וחב, ביקשו שהצבא האחרונה שלו של יהודה זה בעצם שהלימוד התורה שמה יימשך ויחזרו לחומש. איך שאתה מכיר וממה ששמעת מגורמי הביטחון והצבא שם, זה הולך לקראת פינוי? אני לא יודע, אנחנו נמצאים ממש בזמן שהוא המכריע, במספר ימים שאם אנחנו נתעצם ונתחזק ונראה שאנחנו לא מוכנים לוותר, שהדבר הזה לא יקרה, יכול להיות שהגורמים למעלה שם יעשו חושבים ויבינו שזה באמת אבסורד וזה באמת הזוי שבא ממשלת ישראל ונותנת פרס לטרור ומפנה את הישיבה אחרי שמחבלים חלאות צמאי דם רצחו את אחד מבני הישיבה הזו. אני מאוד מקווה שהסימון ייפול להם שם, למרות שאנחנו יודעים מה קורה, זאת ממשלה שנשלטת על ידי האחים המוסלמים ולכן יש לה בעיה מאוד קשה, אבל בכל זאת אנחנו מגיעים לשם כדי לחזק, נמשיך להגיע לשם כדי לחזק, ונקווה שמישהו יתעשת שם למעלה. מה אתה עונה לכל אלה שאומרים שניצלתם את החסינות כחברי כנסת, וזה בעצם ניסיון המרדה, המרדה בהחלטה של הגורמים המדיניים וגורמי הביטחון שלא להיכנס לחומש? אז קודם כל חשוב לדעת אולי שהמקום שחומש, למרות החוק של הגירוש מגוש קטיף בצפון השומרון, הוא עדיין נשאר שטח C, הוא שטח שלנו. החברי כנסת זכאים להסתובב בכל השטחים של מדינת ישראל ויש להם חסינות. גם אזרחי מדינת ישראל רשאים להגיע לשם על פי היתר של אלוף. חברי כנסת לא זקוקים לאותו היתר מכוח החסינות שלהם, ולכן אין כאן שום עבירה על החוק. זה זכותנו הריבונית להסתובב בכל ארץ ישראל, בפרט כמו שאמרתי מדובר בשטחי C בכלל, בשטחים שהם עדיין בריבונותנו, אולי לא ריבונות רשמית כמו שאתה יודע, אנחנו רוצים להכיל את הריבונות בשטחי C, אבל החוקים של מדינת ישראל חלים שם. צו אלוף זקוקים אזרחים מן השורה, חברי כנסת לא. אז בעניין הביטחוני אנחנו רואים באמת הפקרות של הדרג המדיני, גם בעניין הבריאותי, מסיבת עיתונאים אתמול של ראש הממשלה, איך אתה היית מסכם אותה? שימשיך לעשות עוד מסיבות עיתונאים כאלה. הציבור רואה תמונה של ראש ממשלה רופס, ראש ממשלה שאין לו תשובות, הוא לא שולט לא בשרים שלו, אפילו לא במשפחה שלו, ובטח שלא בציבור. הוא לא משכנע אף אחד, והוא לא מצליח לענות לשאלות פשוטות של העיתונאים. בקואליציה אומרים שנתניהו מתנהג כאחרון אויבינו, הסרטונים שהוא מוציא וכל הביקורת שלו כנגד הממשלה והמאמץ של הממשלה להילחם בקורונה. אתה יודע, תמיד, וזה פשוט מוציא מהדעת איך שהממשלה הזו עושה כל כך הרבה דברים רעים, מעבירה חוקים אנטי דמוקרטיים, היא הופכת אותנו לצפון קוריאה בפועל, היא נשלטת על ידי מועצת השורה בפועל, וכשבאים ואומרים לה, שמים לה את המראה מול הפרצוף, זה מה שכואב לה. כשבא נתניהו, כשעדיין אין חוק שאוסר על יושב ראש אופוזיציה להעביר ביקורת על, או אי אפשר להגדיר אותו עדיין כאויב המשטר, כל עוד הם לא העבירו חוק אנטי דמוקרטי כזה, אז זה כואב להם, הביקורת, זה שאנשים יודעים שמגלים את הערוותם ואומרים להם,
איך אתם עושים דבר כזה? איך אתם נותנים כזה כוח לפקיד משפטי לסכל יריבים פוליטיים? איך אתם רוצים לסתום פיות לימין ברשתות החברתיות? איך אתם פוגעים בזכויות הפרט שכל שוטר יוכל להיכנס הביתה ולבצע חיפושים? הרי ברור שהכל נועד כדי לשרת את אותו מיעוט שתפס את השלטון כאן במרמה והפרת אמונים, ומנסה להמשיך באמצעות חוקים אנטי דמוקרטיים את השליטה שלו, את האחיזה במושכות השלטון. כואב להם רק שמראים את את הדברים האנטי דמוקרטיים שהם עושים, את התועבות שהם עושים בממשלה הזאת, ולא כואב להם, והם לא עושים חשבון נפש על מה שהם באמת מעוללים למדינה הזאת של העם היהודי.